היום אנחנו נמצאים במרלוג של ביקורי שדה, בפרויקט מיוחד של פיקוד העורף, ביחד עם רשת הסופרמרקטים שוק העיר, שאני גם במקרה אחד המנכ"לים שלה. ואנחנו היום אמורים להוציא 24,500 מארזים שכוללים בעיקר מוצרים יבשים שנבחרו. עכשיו, אנחנו צריכים למלות את הקרטון הזה ב-26 פריטים. המארזים האלה אמורים להגיע בשלושה ימים הקרובים לאוכלוסייה המבוגרת, לאוכלוסייה הקשישה שלא יכולה לצאת לסופרמרקטים. אנחנו כרגע נמצאים פה במתחם ביקורי שדה יחד עם חיילי צה"ל, כרגע נמצאים פה חלק מחבר'ה הסדרניקים. שבוע שעבר, לפני החג, היו פה חבר'ה מכל יחידות צה"ל, שזה היה פרויקט לאומי. אני מתרגש ואני גאה להיות חלק מהמאמץ הזה, לראות את עם ישראל במיטבו, איך החברות הגדולות משלבות זרועות ביחד עם חיילי צה"ל במטרה, בזמן קצוב, ומתחייבים ומגיעים לכל הבתים עם המארזים. פשוט מאוד ממלא את הלב. אנחנו נמצאים פה היום, יום הזיכרון לחללי השואה והגבורה. זהו יום מיוחד עבור עם ישראל שמתייחד עם 6 מיליון הנרצחים שנספו בשואה. רצה הגורל והיום אתם, חיילי ומפקדי צה"ל, נמצאים פה איתנו בפעילות יזומה של הכנה וחלוקת מארז מצרכים עבור האוכלוסייה הנזקקת והמבוגרת במדינת ישראל. החבילות שאנחנו אורזים כרגע מיועדים לאוכלוסייה הבוגרת, לקשישים שלא יכולים להגיע לסופרמרקטים. כשאני מנהל פה את הפרויקט הזה, אני חושב על אמא שלי ואני חושב על כל האנשים המבוגרים. איך אני צריך להשקיע את כל כולי ולעשות את הדבר הכי טוב, לארוז את זה כמו שצריך, להגיע בזמן. אני כל כולי בכל שוק העיר, בכל ביקורי שדה, יחד עם חיילי צה"ל, עם עם ישראל, ביחד לטובת הפרויקט המיוחד הזה, שאני גאה להיות ואני מתרגש להיות חלק ממנו. כל מה שתעשו, ותלכו בשלום להורים שלכם. אמן, אמן.